הכותל המערבי בתקופת השלג של פברואר. גם במיוחד עבורכם, אני עוד שנייה אפסיק לדבר, ניתן לכם דקה לעשות תפילה. מעכשיו. אני מקווה שכל מה שביקשתי מתקיים. אנחנו נמצאים בתקופת הקוביד, בתקופת הקורונה. אני מקווה שגם זה ייעלם. פברואר 17 לפברואר 2021. הפכו להיות מינויים שלי. יש לי הרבה מה להראות לכם. כמעט 19 אלף סרטים על ישראל.